שלום, אני מארחת היום את דורן שפריר, פילוסוף, סופר, יוטיובר, יוצר הערוץ המצליח מאוד, הדרך הקלה, תואר ראשון בפסיכולוגיה, תואר שני בפילוסופיה. הזמנתי אותו בעקבות הוצאת ספרו החדש שהוא כבר רב מאחר, תולדות המחשבה האנושית. הנה, זה כאן. האמת, סקרן אותי מאוד, קראתי את הספר, ואני רוצה לשתף אתכם במסע של מחשבה אנושית. כאן תהיה לנו רק טעימה, צעד קטן ומסקרן, ואתם תמשיכו הלאה ותקראו. כדאי לכם. פתיח ונתחיל. שרגאית דגלים וסמלים פתח תקווה, חברה מובילה לייצור ושיווק דגלים וסמלים. כל ההצלחה, סיפורים וכלים פרקטיים להצלחה בחיים, עם המנטורית מירי שרגאי. שלום דורן. שלום ותודה על המילים החמות. רק שתדעו שאנחנו הרבה זמן היינו בקשר עד לדורן הגיע, הוא היה בחול, אבל הנה, כשמתמידים, רוצים, אז זה בסוף קורה. שמתמידים ושקובעים ואמינים. בדיוק, אז בסוף זה קורה. אז אתה מתאר, אני אתחיל מיד, כן, בספר 6 קפיצות היסטוריות של המחשבה האנושית. 6 קפיצות. ולכל קפיצה היסטורית יש את הגיבורים שלה. ככה עשית את זה. אלה שבאמת עשו שינוי מחשבתי פורץ דרך לעולם. כי היו בטוח עוד גיבורים, גם אמרת את זה ושמעתי, אבל הם לא עשו את השינוי. הם היו כבר מתוך האנרציה, המשיכו אותו. זה מה ששמעתי אותך אומר באחד הפודקאסטים. אז נתחיל עם הקפיצה הראשונה. שפה ואומנות, והגיבור הראשון זה בכלל לא איש, זה האידיאל. נכון? זה לא איש, אני חושבת שזה הפתיע אותי. זה מה שהכניסתי לספר. הרבה אנשים אהבו את הקטע הזה, שהגיבור הראשון הוא האידיאל. כן, הכניס אותי לספר ממש. אז מהי מערכת היחסים שלנו עם תופעת האידיאל? ואתה אומר שאנחנו חייבים לאידיאל את כל תולדות האנושות. שאי אפשר בלי זה. תראי, אידיאל, מה זה אידיאל בעצם? אנחנו יושבים פה, שנינו פינינו מהזמן שלנו, היינו בקשר הרבה זמן, את הזמנת אותי. זה שאנחנו יושבים פה, זה לא הולך לקדם אותנו לקראת לאכול, לשתות, להתרבות, או שיהיה לנו נעים. כן, אין בעצם שום סיבה, נקרא לזה ביולוגית, לכך שאנחנו יושבים כאן. נכון, מסכימה. עכשיו, רוב הפעולות האנושיות, שאנחנו רואים בהן כמשהו גדול, או כמשהו יחסית מעורר השראה, הן גם מתאפיינות בדבר הזה. קחי למשל, אנחנו מקליטים את זה בימי האולימפיאדה, כן. אז אנחנו רואים ספורטאים, מה אמור להיות בדיוק אכפת לנו מהדבר הזה? למה אנחנו רואים בחורה עושה 5 סלטות באוויר ואומרים לעצמנו, וואו, איזה יופי. אוקיי? אין לזה באמת סיבה, חוץ מזה שיש איזשהו אידיאל, יש איזשהו משהו שנראה לנו טוב, ושאנחנו פועלים כדי להשיג את הטוב הזה, ואנחנו מעריכים אנשים אחרים שפעלו להשיג את הטוב הזה, או שעשו את זה בהצלחה. נכון? כן. אז במובן הזה, הגיבור הראשון של הספר שלי, אם אנחנו מדברים על מחשבה אנושית, כל סיפור המחשבה האנושית, כל הסיפור של ההתפתחות שלנו מבחינה פילוסופית, הוא סיפור על אידיאל בעצם, הוא סיפור על מה היה נראה לנו טוב ומתי, ולמה, ואיך הדברים שנראים לנו ראויים, טוב, הם בעצם אלו שמגדירים את החברה שלנו, נכון? כי אם אנחנו חיים באירופה של לפני כמה מאות שנים, שבה הדבר הכי ראוי נראה לנו להציל את הנפש, אז אנחנו נהיה מוכנים גם לשרוף את הגוף, כן? ואנשים עשו את זה, נכון? באמת? כן, שרפו אנשים, נכון? על המוקד. המוקד, נכון. על מנת להציל את הנפש, נכון? אבל היום נגיד זה לא נראה לנו כמו רעיון כל כך טוב, כי הסיפור של האידיאל קצת ישתנה. באותו אופן אנחנו יכולים לתת 1,001 דוגמאות, וכן, האידיאל, הסיבה שפתחתי עם האידיאל, זה כי זה איזשהו רעיון שהוא בסיסי, והוא מלווה את כל הדבר הזה. כן, הוא נמצא בעצם בכל מקום, אבל עד שאנחנו לא מתחילים לשים לב אליו, אנחנו לא מודעים אליו. אנחנו כאילו חיים ולא יותר מדי חושבים. מה האידיאל של זה, נכון? כן. אני הייתי רואה את זה באימונים, שאתה צריך להכניס את הבן אדם למקום של, אוקיי, מה האידיאל שלו, מה החזון שלו, מה הוא רוצה מהחיים. אחרת, כאילו, הם חיים על אוטומט קצת. נכון, והאידיאל הזה, עוד אחד מהמאפיינים שלו, שזה טיפה, אני מדפדף לך קדימה בספר, אבל עוד אחד מהמאפיינים שלו, זה שקבוצות שלמות נוטות לפתח אידיאלים דומים, ובעת העתיקה לפחות קראנו לזה דת. אוקיי? היו אידיאלים יחסית דומים שמאפיינים קבוצה, וככה הקבוצה הזו מסוגלת לשתף פעולה, כי אם לי ולך יש אידיאלים שונים לגמרי,
אנחנו לא יכולים לדבר אפילו באותה שפה. כן, אין מה לדבר בינינו, אנחנו בעצם, המצב האפשרי היחידי בינינו הוא מלחמה. הבנתי. אנחנו רואים את זה גם עכשיו, לא? נכון. בדיוק. אז כתבת שנפילת אדם וחווה מגן עדן התחילה כי אכלו מעץ הדעת, ובכך גילו את האידיאל. מה הם גילו? מה כבר גילו אז? למה התכוונת? אוקיי, אני מדבר על משמעות של זה כסיפור, אני לא עכשיו מתיימר להיות איזה חוקר מקרא. אבל בגדול, הרי מה השם של עץ הדעת? עץ הדעת טוב ורע. נכון. נכון? אז בעצם מה זה אומר עץ הדעת טוב? מה זה אומר לדעת טוב ורע? זה לדעת מה הטוב, זה לדעת מה האידיאל. כלומר, הסיפור, מה שאני הראיתי בספר זה שאני ציינתי את האידיאל בתור הגיבור הראשון של סיפור המחשבה האנושית. כן. והראיתי שבסיפורי התנ"ך, בעצם גם הם נפתחים, הדבר הראשון שקורה עם בני האדם, העלילה הראשונה, בדיוק זה שהם מגלים את האידיאל. אז זה שהגיבור הראשון שלי זה האידיאל, המטרה שלי הייתה זה להראות, קראתי לזה פשוט בשם אחר, אבל להראות שזה תואם בעצם את נקרא לזה המסמך המכונן של כל תרבות המערב, התנ"ך. התנ"ך שלנו. אז ככה עשית את זה. זו הייתה דוגמה. אבל בסיפור קין והבל, שהוא סיפור אידיאל גם, קראת לאיזה אידיאל מפלה. שזה היה מאוד מעניין. זה סיפור שלא קל להבין את העומק שלו עד הסוף. אני זוכרת אפילו בעצמי, או כשלומדים אפילו תנ"ך, יודעים שהסיפור הזה הוא לא קל, להכלה אפילו. אוקיי? כי בסוף יש שם רצח. אז מה אנחנו אמורים ללמוד מהסיפור הזה ומהאפליה הזאת? יכול להיות שאנשים שונים יחשבו שצריך ללמוד דברים שונים, אני מקשר את זה לאידיאל. בסדר? מה הקשר? אז אחד הדברים שאני טוען, אני חושב שכל אחד שמבין מה זה אידיאל, הוא גם יטען את זה. האידיאל הוא מפלה. בעצם אנחנו מקבלים עלינו את האידיאל, ובתמורה אנחנו מקבלים את היכולת לעשות כל מיני דברים, לרדוף אחרי מטרות, להשיג דברים. נכון? כי ברגע שקיבלתי את האידיאל, נגיד שאני רוצה להיות אצן אולימפי, נגיד, אוקיי? זה מאפשר לי לרדוף אחר האידיאל הזה, זה נותן לי משמעות לחיים, וזה נותן לי את היכולת לעשות דברים מרהיבים ומרגשים. לפעול לקראת טוב כלשהו. אבל יש גם חיסרון בלקבל עליי את האידיאל הזה, וזה שהאידיאל מפלה. מה זה אומר? זה אומר שברגע שקיבלתי עליי את האידיאל שאני רוצה, שלרוץ מהר זה דבר שאני שואף אליו, יש גם את ההפך מזה, אני יכול לרוץ לאט. ואז מה שיקרה זה שהאידיאל בעצם יפלה בין כאלו שכן רצים מהר לכאלו שלא רצים מהר, והוא יכין מעין היררכיה שיהיו כאלה שהם למעלה וכאלה שהם למטה. האידיאל הוא מפלה, אוקיי? מפלה. הוא גם מקיים בנו תחרותיות. נכון, והתחרותיות היא מפלה מיסודה. בדיוק, מיסודה. אז אם אני עכשיו קיבלתי על עצמי איזשהו אידיאל חברתי של איך צריך בן אדם להתנהג, כן, אפשר לקחת את האידיאל גם כרעיון רחב כזה, לא חייב להיות ספציפית לרוץ. נסתכל על מעין מנגנון מורכב של איך חברה בנויה, ממה בנויה חברה, גם האידיאל שם מפלה. וסיפור של קין והבל בעצם הוא הדבר השני שקורה, נכון? הסיפור הראשון של בני האדם זה סיפור גן העדן, כלומר גילוי האידיאל, והסיפור השני שבו יש בני אדם זה הסיפור של קין והבל, שבו קין רוצח את הבל. למה קין רוצח את הבל? מכיוון שהוא לא היה יכול לשאת את זה שהאידיאל הפלה לרעתו, שהוא שניהם הקריבו, הקורבן של הבל התקבל ושלו לא. כן, והוא החליט, אוקיי, זה לא נראה לי, המנגנון הזה לא נראה לי, ואני רוצח את הבן אדם שהשיג, שהיה בעצם פעל בצורה יותר אידיאלית ממנו. ואז הטוב העליון, הטוב האולטימטיבי של הסיפור, כן, אלוהים, מעניש אותו. נכון? הוא גם מגן עליו, כי עדיין הוא נברא בצלם אלוהים, אבל הוא מעניש אותו. נכון, הטוב העליון הוא מעניש את האדם שמתבכיין על זה שהאידיאל מפלה. וואו, איזו ראייה מעניינת. אוקיי, אז הגיבור השני, אז הוא כבר איש הדת, נכון? הראשון, שזה קדום מהדת היהודית, ככה אני הבנתי מהספר, נכון? אז מה הוא המציא, מה הוא חידש לעולם? מה שניסיתי לעשות עם ההכנסה של איש הדת הראשון כגיבור, זה להפוך את האידיאל לחברתי. אוקיי? זה שאני מאמין בדברים מסוימים, ואת מאמינה בדברים מסוימים, כמו שאמרנו קודם, זה לא בהכרח מקדם אותנו לאיפשהו. אם אנחנו חייבים שיהיה לנו מספיק משותף, שהתרבות, בעצם זה סוג של תרבות, נכון? נראה לנו ראוי לעשות דברים מסוימים. יכול להיות שבמקום אחר זה נראה מאוד ראוי לצעוק אללהו אכבר ולהתפוצץ, אוקיי? אבל פה לא.
אז אנשים שמאמינים שזה ראוי, ואנשים שמאמינים שזה לא ראוי, כפי שאמרתי קודם, אין ביניהם שיח, כמעט חוץ ממלחמה. כמו המלחמה של קין והבל. נכון. זאת אומרת, הם גמרו את זה ברצח. אז כאן הייתי אומר שזה קצת שונה. כאן הייתי אומר שזה קצת שונה, מכיוון שבמקרה של קין והבל, זה לא מלחמה בין שתי קבוצות שונות עם אידיאלים שונים. זה קבוצה אחת עם אותם אידיאלים, שהאידיאל הפלה נגד אחד מהם, ואולי היה יכול לשאת את זה. הבנתי. זה in-group ו-out-group. כן, בדיוק. פה זה שתי קבוצות. בדיוק. הבנתי. אוקיי, אז בעצם, אז מה אתה אומר שהוא חידש לעולם? אני רוצה רגע לחדד את זה. הוא חידש את היכולת, שוב, כנראה שלא באמת היה איש דת ראשון אחד, כן? אני אומר את זה כסוג של הפשטה, של רעיון. מה שהוא חידש זה שהוא נתן לעולם את היכולת לעבוד כשבטים בעצם. אותם שבטים שהיו עוד לפני אברהם אבינו, תמיד היה שם איזה כן. נביא כן. או איש דת. עכשיו, לזה את יכולה להוסיף עוד שדרוג, שזה כבר לא איש הדת הראשון, את יכולה להוסיף את הגילוי של הרעיון שלפיו יש אל אחד, שזה גם מאוד חשוב, אבל לא הכנסתי את זה לספר. לא הכנסת. כן, שזה חשוב מסיבה אחרת, כי הרי אם יש, אוקיי, בואי נחשוב על זה ככה, אם יש הרבה אלים, כן. אז אני יכול לעשות פעולה מסוימת, שזהוס אוהב, אבל אפרודיטה לא אוהבת. ואז אני צריך לבחור האם אני כרגע רוצה לספק את זהוס או רוצה לספק את אפרודיטה. אוקיי? זה הסיפור של האיליאדה, של מלחמת טרויה. הטרויאנים נתמכים על ידי אלו ואלו, והיוונים נתמכים על ידי אלו ואלו. נכון. אבל אם יש אל אחד, אז הפעולה הנכונה היא תמיד אחת, ולא רק שהפעולה הנכונה עבור השבט שלי היא תמיד אחת, אלא הפעולה הנכונה עבור כל השבטים היא תמיד אחת. אז גם פה יש... זה שינוי גדול. שינוי גדול מאוד. שעשה אותו מאברהם אבינו? מעניין. אני חושב שאם אנחנו הולכים לפי סיפורי התנ"ך, אז כן. אז נהיה צריכים להגיד. ואמר, מה, אתם צריכים את כל האלים האלה? ניפץ אותם? למרות שאפשר להגיד גם משה, כן? כי זה 10 הדיברות, וזה להגיד, אלה החוקים שלכם, או אפשר להגיד גם נוח, שזה אוקיי, אלה חוקי... הם היו אחריו בסדר הכרונולוגי. אברהם היה הראשון. נכון. סדר הכרונולוגיה לפחות, נכון? נוח לפני אז, אפשר להגיד. התנ"ך, אוקיי? אתה אומר שזה, אנחנו יודעים, הספר החשוב ביותר הוא מצפן מוסרי, יש בו מערכת כללים, התנהגויות, בלי שכל אחד יפרש לעצמו את האידיאל שלו. אוקיי? אז הרעיון הדתי הוא שהמוסר לא מגיע מן האדם, אלא ממקום שמחוץ לו, אלוהים. והנה היום, אנשים רוצים לפרש כל התנהגות בהרבה אפשרויות, לפי אידיאל פרטי, אז לאן זה מתקדם, כל העידן הפרוגרסיבי הזה? מה נשים? אם יש אידיאל פרטי בפרוגרס הזה, אז עכשיו אנחנו שוב פעם חזרנו להיות רבי ראשים ועובדי אלילים? אוקיי, אז קודם כל, במובן מסוים כן. עכשיו, יש עם זה איזושהי בעיה, כי זה ברור שאיזושהי עבודה דוגמטית, לעבוד באופן דוגמטי, לעבוד כמו לעבוד אלילים, כן? לעבוד אל אחד, כשאנחנו לוקחים איזושהי פרשנות מאוד ספציפית של טקסט, ואומרים רק ככה חייב להתנהג, אז זה ברור שזו לא דרך החיים שהביאה לעולם הכי הרבה, שהביאה לחברות הכי הרבה רווחה ועוצמה ואושר, בואי נגיד את זה ככה, אוקיי? נראה לי שזה ברור מאליו, הייתה איזושהי התקדמות, עלה הליברליזם גם כחלק מכל התהליך המחשבה ההיסטוריה הזה. שמרני. כן, נכון. בדיוק. עלו הרעיונות האלו, ונתנו, אפשר אולי לקחת את התהליך הזה לרפורמציה באירופה לפני כמה מאות שנים, ששוב, גם על זה לא דיברתי המון בספר, אבל אפשר להסתכל ולהגיד, עלו רעיונות שנתנו לבני אדם קצת יותר חופש, והתחילו לאט לאט לשחרר אותו מהכבלים האלה. מהכבלים. אוקיי, אז זה נראה לי שרוב האנשים יגידו, יופי, זה רצוי. אבל זה תהליך שלא ברור אם אפשר לשים לו ברקס. כי ברגע שקיבלנו על עצמנו, אוקיי, אנחנו לא רוצים את זה. ששחררו את העניין, הוציאו אותם קצת מהגדר. בדיוק, ואז לאט לאט. כן, בואי, כאילו, אני משוכנע, מה המוצא שלך? סתם... חצי תימניה, מצריה וטורקיה. אז כנראה שסבא רבא שלך, מכל צד שלא תרצי, הוא היה אדם דתי מאוד. בטוח, לא כנראה, נמחק את המילה כנראה. כן. רבנו פה בישראל,
לפחות מרמת סבא ובטח ואילך, היו אנשים יהודים. כי אחרת לא היינו יהודים. בדיוק. אחרת אי אפשר היה לשמור על היהדות. כמה דורות אפשר לשרוד אחרי שאלוהים מת? כן, אני מחזיר קצת לאחד הגיבורי המחשבה האחרונים בספר שלי, ניטשה. כן, שבעצם זיהה את התהליך שרגע, פתאום, כל אחד פתאום מחליט מה שבא לו. כי ברגע שהדת נחלשה מספיק, במקום שיהיה איזשהו אידיאל מאחד, במקום שתהיה איזושהי תרבות הומוגנית באידיאלים שלה, אז היחידה הקדושה ביותר היא האינדיבידואל, והדבר החשוב ביותר זה הרווחה והחופש של האינדיבידואל. מה אני אקבל מכל זה? מה אני אקבל? איך אני אגיע לפירוש עצמי, למיצוי עצמי, איך אני ארגיש טוב עם החיים שלי, ואנחנו רואים למשל דברים, ישראל במצב עוד טוב, אבל אם תלכי למשל למצב הילודה נגיד במדינות המפותחות במערב, את תגלי שאין אף מדינה במערב, חוץ מישראל, אף מדינה עוברת את ה-1.2 בערך. לא, זה... וחצי? לא, מתקרבים גם ל-2, אבל זה עדיין... באיזה מדינות. כן, כן, זה תלוי. לא דנמרק ואלה. לדעתי 1.2 זה הכי נמוך אפילו שיש, זה לדעתי דרום קוריאה. כן, דרום קוריאה. כן, כאלה. אבל... יפן, דרום קוריאה, אבל גם ארצות הברית, גם מדינות אירופה, כל בעצם העולם הנוצרי המפותח, לא מחליף את האוכלוסייה של עצמו. אני אסביר רגע למאזינים, שבשביל שאוכלוסייה תוחלף, בעצם באופן, שאוכלוסייה תישאר יציבה. רק תוחלף, לא תתרבה. כן, לא להתרבות. רק שבמשך הדורות עם לא ייכחד. כן. צריך ממוצע של קצת יותר משתי לידות לאישה. למה שתי לידות? כי זה ברור שצריך שני אנשים בשביל להביא שני אנשים. אז נכון, אז זה 2 על 2. ועוד קצת, כי אנשים מתים בילדות, מתים... קוראים דברים, כן, תאונות, מלחמות, תאונות, אז לכן נהוג להגיד שצריך משהו כמו 2.1. אף אחד לא מתקרב לזה, חוץ מישראל, וזה לא רק דתיים וערבים. ממש לא. כן, אנחנו מבחינת עולם המערבי, ממש הכי. אבל אנחנו, יש לה, בואי נגיד את זה ככה, הזהות האתנית, הדתית, האידיאלית נקרא לזה, של מדינות המערב, התחילה להתפרק כמה עשרות שנים לפני שישראל נוסדה. אז היה בישראל, הרי ישראל נוסדה מן הסתם בשנות ה-40, על ידי אנשים שהיהדות הייתה משהו חשוב בהם, אז עזבי את הקטע הדתי. כן, אבל אם היהדות זה לא משהו חשוב בהם, לא הייתה מדינה, נכון? הם לא היו נלחמים על זה, והם לא היו מנסים להעפיל. אפילו אותם יהודים לא דתיים מפאי. כן, היהדות הייתה חשובה להם יותר ממה שקרה אחרי שנות ה-70. והם לא היו יושבים במחנות בקפריסין, ומנסים להתפלח על ספינות כדי לעלות לארץ, גם אם הם לא מניחים תפילים ואוכלים כשר. אז לנו יש פור של כמה עשרות שנים, האם עכשיו תהליכים יתחילו להתהפך? אני לא בטוח, כי אני חושב שככל שהקבוצה נמצאת תחת איום ומרגישה שהיא תחת איום, הרגשות... אנחנו לא יכולים לפורר את זה. בדיוק. יותר קשה לפורר את זה, וגם אם תסתכלי על השמאל הישראלי, האידיאולוגי, הוא לא כל כך דומה... טוב, הוא כן דומה, השמאל היותר רחוק, הוא כן דומה לשמאל במערב, אבל הוא קטן כל כך, לעומת, אם אנחנו מסתכלים על המצב במערב, שבו... כן, זו אידיאולוגיה שיש שיגידו שהיא שולטת בהרבה מקומות. כן. טוב, אז נעבור למדע. מכירה, לא שומעים אותך משם. נעבור למדע. בערך 1,600 שנה לספירה, זו קפיצה היסטורית רביעית בספר. האם זה נכון יהיה לומר שהמעבר למדע, הקפיצה הזאת, היא גם תחילת ההתרחקות מאלוהים ומהדת, שם זה היה? אוקיי, אני אגיד כן. הבנתי נכון. כן, אני אגיד כן, אבל הסיבה שזה מסופר ככה, ושאני מציג את זה ככה, זה כי אני צריך לספר סיפור בספר הזה, בסופו של דבר, ושהסיפור הזה יהיה הגיוני, ושהוא לא יותר מדי ינגוד את מה שאנשים מכירים. אם נאמר את האמת... אז את האמת, הנה יש לנו פודקאסט. אז זה ברור שכן, שהמדע מתחיל איזושהי התרחקות, כי אנחנו אומרים בעצם, אנחנו ממוטטים את כל המערכות שאנחנו מכירים, ממציאים איזושהי שיטה להגירת מידע, שנקראת המתודה המדעית, ומתחילים לאגור גוף מידע חדש, נכון? שנשתמש בו. אבל בעצם יש דברים שצריכים לקרות בשביל בכלל לאפשר את התהליך הזה, שהדברים האלו גם עברתי עליהם בספר, זה דקארט ואקוויינס, אני לא יותר מדי
אלאה, אבל אני אתן כן את הדוגמה למאזינים שלנו. בשביל להגיע בכלל למסקנה שלבני אדם מותר לחשוב לבד ולחשוב על חוקים ולנסח חוקי טבע או לנסח אפילו חוקים בפרלמנט. זה לא דבר שהוא מובן מאליו. תחשבי למשל על, אוקיי, אני יודע, אני לא מצליח לזכור את השם שלו, זה כנראה לא כל כך חשוב, אבל השגרירים הטורקים, העות'מאנים, שהיו למדינות אירופה לפני כמה מאות שנים, הם היו חוזרים לפורט הטורקי ואומרים, תקשיבו, יש דבר כל כך מוזר, העם יושב בפרלמנט, בוחר נציגים, והם משנים את החוק. עכשיו, למה זה כל כך מוזר? כי אם יש לכם ספר קדוש, שאומר מה מותר ומה אסור, אז למה לבני אדם מותר לשנות את החוק? זה לא הגיוני בעליל. אם יש אין סופי וכל יכול, שהוא כולו טוב, למה צריכה בני אדם שיגדירו חוקים? זה לא הגיוני. אז עד היום חושבים ככה גם החרדים. כן, וזה הגיוני לחשוב ככה, אם בזה את מאמינה. כן. אבל היית צריכה, בשביל לאפשר תהליך של פרלמנט, היית צריכה, נגיד, רצף של הוגים שהגיעו גם 600 שנה לפני המהפכה, קצת פחות מ-600 שנה לפני המהפכה המדעית. אקוויינס, או אם אנחנו כבר יהודים ויושבים פה, הרמב"ם. למה? כי את יכולה להגיד משהו בסגנון של, אוקיי, האדם נברא בצלם האל, זה אומר באיזה אופן האדם מחכה את האל, כלומר, מה באדם הוא בצלם האל? האינטלקט. ומשמע, אני יכול לחשוב ולהגיע למסקנות שיש בהן משהו, ושהן לגיטימיות, גם מבחינה דתית, מכיוון שאני נבראתי בצלם האל. אוקיי? אז ברגע שהרעיון הזה נולד, ואת נותנת לו להתגלגל כמה מאות שנים, ולהתערבב עם היוונים, עם אריסטו ואפלטון וכל זה, את מתחילה לקבל את הרנסנס. אוקיי? שזה אקוויינס, שעשה את זה עבור העולם הנוצרי, אבל אפשר לראות סימנים של זה גם אצל הרמב"ם, נגיד. אפשר לראות את הזליגה אצל הרמב"ם. הרמב"ם הוא לפני אקוויינס, ואקוויינס קרא את הרמב"ם, אבל הרמב"ם עבד מהעולם המוסלמי. אז זה פחות, אם אני מנסה לספר את הסיפור של המערב, זה נכון שהרמב"ם שם משפיע, אבל אקוויינס הוא הדמות, כן? שעד היום החיבור הזה שהוא כתב לפני כמעט 1000 שנים, עד היום קוראים אותו בבתי ספר לתיאולוגיה הקתולים, לפחות. אז מתי אין בעיה בין דת למדינה? הדת היא מערכת מוסרית ורוחנית, ולא תתערב בטענות אמפיריות, אתה אומר, והמדע לא יתערב בטענות מוסריות. אז איך ניתן לגשר בין המדע לדת? מה שאתה אמרת, על הדת ועל המדע. כי אני אהבתי את זה. אני לא יודע איך אפשר לגשר, כי כמו שאמרנו קודם, כן, נראה לי שזה צריך להיות הכיוון. להגיד לך בדיוק פילוסופית איך אפשר, זה קשה, כי כמו שהראינו קודם, אם באמת אנחנו מקבלים את העובדה שיש חוקים שקיבלנו מהאל, אוקיי? אז אין מקום לפרלמנט. נכון. נכון? אין מקום, בהגדרה. נכון. אז המזל של המערב ושל ישראל במובן מסוים, כי ישראל, בעצם המדינה המודרנית ישראל, יצאה מהתרבות המערבית והיא יותר קרובה לה, אז המזל של המערב זה שישוע, הדמות החשובה ביותר בנצרות, הוא מעולם לא היה מדינאי. ולכן הוא בעצם הטיף לאיזושהי דת שהיא הייתה ליד המדינה. היא לא הייתה המדינה, הייתה ליד המדינה. אז היה מאוד קל, אפילו יש את האמרה המפורסמת, כן? השאירו לקיסר את אשר לקיסר, ולאלוהים את אשר לאלוהים, משהו כזה. כן. אז גם אמרה של ישו. אז הרבה יותר קל בתרבות המערבית, להגיד, אוקיי, יש את הדת ויש את השלטון. ובהתחלה זה התבטא בכך שבאמת היה את האפיפיור והיה את המלך, והם היו שתי דמויות שונות, ואז אחרי זה עם הרפורמציה זה כבר התחיל להיות כל אחד מפענח בעצמו, לפחות במדינות הפרוטסטנטיות, כל אחד מפענח בעצמו את כתבי הקודש. כמו באנגליה? כן. עשה מה שהוא רוצה המלך. כן, נכון, אנחנו מדברים, אני מניח, על הנרי השמינים בעיקר, אבל אם תחשבי רגע לעומק על התנועה של הפרוטסטנטים, זו אמונה שאני יכול להסיק מכתבי הקודש בעצמי, אני לא צריך את הכנסייה הקתולית. אוקיי? זה מתקשר שוב לרמב"ם ולאקוויינס קצת, כי אם אני בצלם האל, זה מאוד הגיוני שאני אחשוב לבד, וזה גם מאוד הגיוני שזה ראוי לחשוב. כן. אם מה שנברא בצלם האל זה הגוף שלי נגיד, ולא השכל שלי, אז החשיבה שלי היא לא אידיאלית.
אולי אידיאלי שאני אתאמן. כן, אבל החשיבה שלי היא לא אידיאלית. אבל ברגע שעשינו את הקישור הזה, שהאינטלקט הוא מנהל, זה הצלם, אז התחלנו איזשהו תהליך של מאות שנים, שהוביל בסוף למדע, שהוביל בסוף לליברליזם גם. כן. אז זה סוג של מה שקורה. איך אפשר לקשר את זה עם הדת? להגיד לך בדיוק, אני לא יודע. אבל לי זה נראה ברור, שמדינה בלי אידיאל מאחד, אידיאל מאחד כלשהו שגורם למדינה, לאזרחים, לתרבות בעצם, לשמר את עצמה, לא להתפרק, לא להתפורר. אוקיי? אז מה האידיאל המאחד שלנו? זה לא שאנחנו יהודים? זה שאנחנו יהודים, ושאכפת לנו מיהודים, ושאנחנו רוצים שהילדים שלנו יהיו יהודים, נכון? כי אם לא, אז מה? אז יכול להיות שלך יהיה נעים, אבל תוך דור 2 לא יהיה דבר כזה. נכון, לא יהיו יהודים. נכון. לא יהיה, את תצטמקי. נכון. אבל, אז כאן יש מקום לאיזשהו סיפור אידיאל מאחד, אוקיי? עבורנו. עבורנו, אבל זה נכון לכולם. נכון. זה נכון לכולם. מדינה שלא, חברה, אני לא אגיד מדינה, כי מדינה זה דבר חדש יחסית, אבל חברה שלא רואה ערך בלשמר את עצמה למשך דורות, היא לא תהיה משומרת במשך דורות. אז בעצם פה אתה אומר משהו שהוא עולה לי פתאום שאלה. זאת אומרת, כל העמים האלה שהלכו, ובאמת, נגיד, העם היהודי נשאר למרות כל מה אז מה ששימר אותנו כל כך הרבה שנים, מלא הלכו, כולם הלכו, אפילו מהתנ"ך, כל היבוסים, אמוראים, המלאקים, בלה בלה, הלכו. ואנחנו נשארנו. כי האידיאל שמר עלינו? המשותף הזה? ההתנהגויות, כן, אנחנו יכולים גם ללכת לכמה מאפיינים היסטוריים ייחודיים של העם היהודי. שלנו בכלל, נכון. כן, כי את יכולה להגיד, עצם זה שתמיד היית מיעוט, זה גם סוג של שמר עלייך, כי כשכולם מצביעים עלייך ואומרים לך, את מיעוט, אז... אבל גם הרבה מיעוטים הלכו. זה בטוח נכון? זה בטוח נכון? כנראה היה משהו מיוחד, כן? בנו. כן, היה משהו מיוחד, אבל אני חושב שגם זה שמצביעים עליך ואומרים לך, זה משהו שמוסיף, נכון? כי היטלר עשה אותך יהודיה, במובן מסוים. נכון, הציונים שעלו לארץ ונלחמו את מלחמת העצמאות, 20 שנה קודם לכן, הם צחקו על הציונים הראשונים. הם לא רצו. הם לא רצו לעלות בכלל. אוקיי, אבל שמישהו מצביע עליך ואומר לך, את מיעוט, את לא שייכת, את משהו אחר, אז זה מחזק את הזהות שלך, גם במובן מסוים. כלומר, את מחזקת את הזהות גם מבפנים, גם מבחוץ, ואגב, היו המון יהודים שלא המשיכו איתנו. או התבוללו, או דברים כאלה. אנחנו יודעים את זה, נגיד, הריקונקיסטה למשל, כן, כשהנוצרים כבשו מחדש את חצי האי האיברי, את ספרד של היום, אז בשנה שהם סיימו את הכיבוש, הם הוציאו את הצו המפורסם של גירוש יהדות ספרד, או שאתם מגורשים, או שאתם מתנוצרים, והרבה התנצרו, אנחנו יודעים את זה. ויש עוד הרבה דוגמאות, כן, בכל מיני מקומות שונים במהלך ההיסטוריה. כן. טוב, אז אתה, אני מאמינה שאתה מכיר את המתמטיקאי והלוגיקן קורט גדל. האמת שאני מכיר בשם, אבל את תהיי צריכה לחדד לי, אם את רוצה שאני אתייחס למשהו מסוים. הוא היה חברו הטוב של איינשטיין, והם היו יחד בפרינסטון ב-1948. לימדו יחד, היו יחד, הם היו גם חברים. איינשטיין חשב שגדל היה הלוגיקן הגדול ביותר מאז אריסטו, ואתה כתבת על אריסטו בספר שלך. קורט גדל אמר, הכי בפשטות, משפטי אי השלמות. ומה הוא התכוון? עד אותה עת חשבו שמשפטים מתמטיים זאת אמת אחת. יש לה... והיא גם מושלמת. אוקיי? אפריורית, מה שנקרא. בדיוק. והוא סתר את זה באותה תקופה והוכיח את זה, שתמיד יהיו אמיתות שאינן ניתנות להוכחה. אם אי אפשר להוכיח הכל, הרי שאין אמת אחת. ואי אפשר להוכיח הכל. והוא מוסיף, אבל אפשר לגלות אותן בעזרת אינטואיציה אנושית. אז מה אתה אומר על זה? אני צריך לחשוב על זה הרבה יותר. לך, כן. אני אהיה צריך לחשוב על זה הרבה יותר. כי... אתה, בוא נגיד, באסכולה, איך שאתה רואה את זה, איך שכתבת ספר כזה, ובטח נתקלת בעניין הזה של האם יש אמת אחת
והיא ניתנת להוכחה, או אם אין אמת אחת שניתנת להוכחה. תראי, אם יש אמת אחת, אני לא בטוח שניתנת להוכחה, לא מתמטית לפחות. אוקיי. יכול להיות, אבל צריך לשאול את השאלה, מה מוגדרת עבורך כהוכחה? כי אפשר נגיד להגיד, אני מאמין שהאמת היא שמערכת כלכלית שבנויה על סדר ליברלי, זו המערכת הכלכלית האידיאלית. נגיד, קחי את הטענה הזו. מה יהיה הוכחה לטענה הזו? הרי אי אפשר להוכיח אותה מתמטית. אז אפשר להגיד, יכול להיות שאנשים יגידו, ההוכחה לטענה הזו היא שאנחנו רואים אובייקטיבית בעולם, שהחברות העשירות ביותר בהיסטוריה, by far, הן החברות שפועלות לפי סדר חברתי-כלכלי ליברלי, כן, קפיטליסטי, מה שנקרא. אז יכול להיות שתגידי, ההוכחה היא זה שזה ניצח בתחום הזה. אבל אפשר גם להגיד, מה ההוכחה נגיד, דת אידיאלית. אז יכול להיות שאנשים יגידו, ההוכחה לדת האידיאלית זה שהיא מתפשטת, והמון אנשים מקבלים אותה, והיא הדת הכי גדולה בעולם. אבל אני רוצה רגע להסביר משהו. גם פה בספר שלך, אותם גיבורים, כל אחד בתקופתו, אני נוטה אולי לחשוב, אולי אני טועה, שחשב שהוא הביא אמת חדשה, וניסה כן להוכיח אותה בדרך זו או אחרת, אבל זאת האמת החדשה, בין אם זה קומוניזם, בין אם זה פשיזם, כל פעם יש אמת אחרת, ולה אנחנו צריכים להאמין, והיא המושלמת. ואז היא לא מושלמת, ואז היא מתפוררת, ואז היא לא, זאת אומרת, לא עומדת במבחן הזמן. אז מה שאת מתארת כאן, מה שאת מתארת כאן זה אחד העוולות הגדולות שלי בספר, שלא הכנסתי את הייגל. עכשיו, הסיבה שלא הכנסתי את הייגל זה כי אף אחד לא אוהב את הייגל. נכון. אף אחד לא אוהב את הייגל. אבל בגדול, אני אציג ממש בקצרה, התפיסה המפורסמת ההייגליאנית היא שהעולם מורכב כשרשרת של תזות, שלכל תזה, כן? את אומרת, תפיסת עולם כזו. כן. לכל תזה עולה אנטי-תזה, ואז הן רבות ביניהם, ונוצר מהן... פירורים, או שנוצר משהו חדש, או פירורים מזה, פירורים מזה. ואז נוצר סינתזה. בדיוק. אוקיי? ואז זה נקרא דיאלקטיקה, שהזייטגייסט, רוח הזמן הנוכחית, היא תמיד משתנה והולכת, ובעצם ככה הייגל חשב שהוא פתר את ההיסטוריה, הוא פתר את תהליך התפתחות ההיסטוריה, יכול להיות באמת שיש בזה משהו, לפי התיאור הזה, תמיד האמת היא, כרגע נראית לנו האמת, אבל מה שיהיה לנו בעתיד זה יהיה אמת אחרת, אבל שהיא נולדה מאיזושהי אינטראקציה עם האמת הקודמת, היא לא סתם צצה. נכון? נכון. מה שיחסית חדש במאות האחרונות, זה שיש לנו כל מיני רעיונות, שהם לא באמת, הם יותר מהפכניים. אוקיי? הרי ברגע שבאת ועשית מהפכה, קשה לקרוא לזה דיאלקטיקה. אפשר להגיד, כן, זה דיאלקטיקה, כי זו תגובה לתזה הקודמת, אבל זה יותר כפייה. זה, כן. המהפכה הזאת. אני עכשיו משנה, הופך הכל, אוקיי? אז איך מתאפשרת חשיבה מהפכתית, אגב? היא מתאפשרת ברגע שאנחנו מקבלים את התזה, שבני האדם יש להם איזשהו אינטלקט קדוש, והם מסוגלים לנעול את עצמם בחדר ולחשוב לבד, ולהגיע לתובנות על העולם. אוקיי? אוקיי. אז למשל, הגישה הזו בעולם הפילוסופיה נקראת רציונליזם. דקארט למשל הוא רציונליסט מפורסם. אז באותו אופן, אם עכשיו אנחנו נקבל את התפיסה הרציונליסטית, ואני אכנס מחר לחדר, ואני אחשוב ואחשוב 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 ואחשוב, ואני אכתוב הוכחה גיאומטרית יפה כזו, שהדרך הנכונה לחיות זה להיות קומוניסט. כן, נכון. בסדר? כן. חברה קומוניסטית זה הכי טובה, תראו, כתבתי פה הוכחה, זה מה שמרקס עשה בעצם. ואז אני יוצא לעולם ואני מראה את זה, בני אדם רציונליסטים אחרים יכולים להסתכל על זה, להריץ את זה אצלם בראש ולהגיד, וואלה, אני גם רציונליסט, אני גם ישבתי לבד בחדר וחשבתי על הדברים האלו, והגעתי למסקנה שהוא צודק. ועכשיו יש להם בעצם הצדקה לבצע מהפכה. אוקיי? או שבא איזה מטורף, והוא עוזר להם לעשות המהפכה. כדי לקבל את הכוח רך הזה בשביל עצמו. הוא לא היה בדיוק זה שהגה את זה. כן, בסדר, כי זה אחד הדברים שאומרים שאם אתה חושב שאתה עושה מהפכה שתביא את הטוב, אבל בסוף איזה בריון יירה בך ויקח את המושכות. אז כן, אפשר להגיד גם בהחלט שזה המצב, אבל
אפשר גם לקחת גישה אחרת שהיא יותר מתאימה למה שאת אמרת, שיש איזושהי אמת שהיא מתקדמת יותר בהדרגה, שלדעתי גם יותר מתאימה למציאות, שהגישה הזאת תהיה להגיד, אנחנו לא יושבים לבד בחדר וחושבים על דברים, אלא אנחנו עוברים איזשהו תהליך של הצטברות של מידע ושל, כן, ניסוי וטעייה ארוך והיסטורי, שאנחנו משנים את הרעיונות שלנו בצורה הדרגתית, וכשאנחנו עושים את זה מהר מדי, אוי ואבוי לנו. בדיוק. הבעיה היא שהיום הכל קורה מאוד מהר, ולאנשים אין סובלנות, אבל אני לא יודע אם לשנות דברים בסדר הגודל, ברמה החברתית, הסיביליזציונית נקרא לזה, זה קצת מסוכן, על סמך זה שראית בטיקטוק שמתים ילדים בפלסטינה, אז עכשיו צריך להפוך את הסדר העולמי הקפיטליסטי, בסדר? כן. זה ברור שיש פה איזושהי קפיצה שהיא מהירה, אבל מצד שני גם ברור שהתהליך הזה הוא רץ, הוא בדרך והוא יכול לקרות נגיד 100 שנים הקרובות, זה לא יהיה כזה מפתיע אם תהיה איזושהי מהפכה גדולה באחת המדינות המפותחות, נכון? נכון. אז מרגיש ככה. כן, כרגע, בעיקר עם המלחמה בישראל. אז זה ברור שיש פה איזושהי בעיה, והבעיה הזו נולדת מהתפיסה הרציונליסטית, אבל מצד שני, בלי התפיסה הרציונליסטית לא מתאפשר כלום, כי אם האינטלקט הוא לא בצלם האל, אז אנחנו לא באמת יכולים לעשות שום דבר. אני מסכימה איתך עם זה מאוד. אוקיי, אז בואו נמשיך רגע עם גדל, שלקראת סוף חייו, אוקיי? הוא פתאום הוציא הוכחה פילוסופית לקיום האל. ועוד דבר הוא הוסיף, האמונה בחיים אחרי המוות. ופתאום, אתה יודע, לא כנראה איזושהי הערה. את זוכרת את ההוכחה שלו? לא. אוקיי. הוא הוסיף את זה, זה מה שאני קראתי. אוקיי, אמונה בחיים אחרי המוות. אז איך ראו את זה? ראו את זה במכתבים שהוא כתב לאמא שלו. הוא כתב לה, האם ניפגש בעולם הבא? זה הדבר שעלה לו. כנראה הוא היה מחובר אליה. אז הוא כתב לה כך, אם העולם הזה בנוי באופן רציונלי, ויש לו משמעות, אז זה חייב להיות כך שיש חיים אחרי המוות. כי איזה היגיון יש ליצור, יצור אדם, בעל אפשרויות רבות כל כך להתפתחות העצמית שלו וליצירת מערכות יחסים, ואז לא לאפשר לו להשיג אלפית מזה. מה דעתך על זה? אני לא מכיר את הטיעון. כן. אבל יש כמה טיעונים לוגיים, דיברת על זה שהוא הלוגיקן, יש כמה טיעונים לוגיים לקיום האל שאני די אוהב. לכל אחד מהם יש גם חולשות, אבל יש כמה טיעונים שאני אישי די אוהב, ובאמת שחשבתי בעתיד לעשות על זה גם סרטון, על רשימה, כאילו לקבץ כמה טיעונים, בלי קשר אם זה נכון או לא נכון, אני רוצה, הנה תראו, זה חלק מהטיעונים, לכו, אתם רוצים לריב בתגובות, תריבו. כן. אבל יש כמה טיעונים לוגיים, כן, שהם חזקים. לגבי טיעונים לוגיים לעולם הבא, אני לא מכיר טיעונים כאלה כל כך טובים, אלא אם כן, אם את רוצה, אוקיי, אם נגיד את נוצריה, כפי שאני מניח שגדל היה, אז אם את נגיד נוצריה ואת מאמינה שכל מילה שישוע אמר היא אמת, אז כי הוא אלוהים בעצם, הוא התגלמות של האל, והאל לא משקר כי הוא מושלם, ויש ישות מושלמת, אין היגיון שהיא תשקר, אז מזה את יכולה לגזור לוגית שיש עולם הבא, כי את אומרת, אוקיי, אם אלוהים אמר שיש עולם הבא, ואלוהים לא משקר, המסקנה חייבת להיות, כן. אז זה כן, זה טיעון לוגי, כן? אבל שם יש לך בעיה בהנחות, כי אם את לא מקבלת את העובדה שישו זה אלוהים, אז הטיעון לא תקף. כאילו, הוא עדיין תקף, אבל הוא לא נכון. הבנתי, אוקיי. אז בוא נגיד ככה. אני רוצה לסכם מהדברים שלו, ואני אמשיך בדברים שלך מהספר, אוקיי? אולי הבורות שאנו שרויים בה קשורה לדעות קדומות שיש לאנשים רבים נגד הדת. כפי שכתב, אני מאמין שיש הרבה יותר היגיון בדת ממה שרגילים לחשוב. אבל היום מגיל צעיר מחנכים את רוב האנשים לדעות קדומות נגד הדת. ואני ממשיכה מתוך הספר שלך, תולדות המחשבה האנושית, סוף הספר. אוקיי? אתה כתבת ככה. העבר אינו אויב שיש להביסו. כשנבין טוב יותר מה מצבנו הטבעי ומהן הסיבות שגרמו לנו לחיות איך שאנחנו חיים,
וכשנעסוק בפיתוח מחשבתנו כשלעצמה, במקום רק בשינון טענות מדעיות, נוכל להיות במצב שבו טוב יותר לקבל החלטות, לכוון את המדע ואת כוחות התעשייה והיצירה לשירותו של מוסר מוסכם, ובתקווה גם לפתח דעות ואמונות שבתורן יניעו את סירת האנושות הכבדה לחוף מבטחים. ואחריות זו אינה חלה רק עלינו, אלא על כל דור עתידי שהוא. זה הסיכום שלך. אז מה עכשיו אתה תסכם לנו את זה פה, במילים שלנו? זה מתקשר למשהו שדיברנו עליו קודם, שקבוצה אנושית, אם היא רואה בעצמה כקבוצה שיש לה עתיד משותף, ושהצאצאים שלך במובן מסוים הם את, אז אפשרי לנווט את, נקרא לזה, הספינה הכבדה שהיא האנושות לחוף מבטחים. אבל אם רק אני, ואני רק אינדיבידואל, שוב, אני לא אומר שאינדיבידואליזם זה לא דבר טוב, אני חושב שאינדיבידואליזם זה דווקא העדשה הכי טובה להסתכל דרכה על העולם, כן? אבל כן. אם אנחנו רק אינדיבידואליסטים. בדיוק. איפה המינון? כן. איפה האיזונים? אם אנחנו אך ורק אינדיבידואליסטים, אין שום סיבה שיהיה אכפת לך מה קורה לילדים שלך. אין לך שום סיבה שתרצי ילדים, אגב. לא, נכון, הם כבר גם לא רוצים ילדים. נכון. אז דברים כאלה, כן, אז את לא תגיעי לחוף מבטחים. אם את גם, בואו נאמר, עובדת אלילים, במובן שדיברנו קודם, שאת בעצם כל אחד ממציא לעצמו איזשהו אידיאל חדש להילחם עבורו, נכון? כי מרגע שמת האל, ואנחנו אומרים, אוקיי, פעם מה היה התנהגות טובה? לשמור שבת וללכת לבית כנסת ולעבוד את האל, ומה שצריך, מה שהאל ציוונו ורוצה מאיתנו. אבל ברגע שאנחנו כבר לא מקבלים את התזה הזו, אז מה האידיאל החדש? להקדיש את עצמי למאבק בשינוי אקלים, או להקדיש את עצמי לצדק חברתי, או להקדיש את עצמי לשוויון מגדרי, או להקדיש את עצמי לזכויות להט"בים. יש פה כל מיני דברים שהם בהגדרה, אמרנו קודם שהאפרודיטה רוצה משהו אחד וזהוס רוצה משהו אחר, ויכול להיות שמה שהוא רוצה ומה שהיא רוצה זה מתנגש, מאוד קשה להחזיק ככה חברה לאורך זמן, לדעתי, כן? לא ראינו תופעה כזו כמו של היום, כי היום יש לנו גם את הרשתות החברתיות, אז כל בן אדם שיש לו דעה קצת מוזרה, אז הדעה שלו פתאום לא כל כך מוזרה, כי נכון, הוא היחיד בעיר, אבל אם הוא ייכנס לשרת דיסקורד שלו, אז יש לו עוד 200 חברים כמוהו, נגיד, בסדר? כן. אז אני לא יודע האם הדברים האלה הם מכת מוות, לאורך זמן. זו מילה קשה. אני לא יודע, אולי. אנחנו נמצאים במצב הזה באמת. אבל זו יכולה להיות מכת מוות. תחשבי, בואי, אנחנו באים מעם, שבמשך ליטרלי אלפי שנים, שמר על הדת שלו ועל הזהות שלו, מודרניזציה של כלום, 60 שנה, 60-70 שנה, גמרה לנו את הזהות היהודית, כן, ושרדנו פרעות ואינקוויזיציות, וכן, מה שאת רוצה. אז הדבר הזה שיש לנו בכיס, הנייד הזה, זה חתיכת דבר, אוקיי? ואולי דווקא החרדים יותר בכיוון מאיתנו, שהם מתייחסים לזה כמו נשק טעון, במובן מסוים, ואנחנו לא. שוב, יש בזה, אני לא אנטי-טכנולוגיה, אני לא איזה אמיש, כן? אבל אני רוצה שאנשים יחשבו רגע על הדבר הזה. נכון, על התוצאות, על האחריות, על מה שזה יכול להביא לנו. ממש. אז מהו כל ההצלחה שלך? מהו כל ההצלחה שלי? כן. מה אני שומע? כן, איזו הצלחה, מה החזון, לאן אתה עוד רוצה להגיע? על מה אתה שם את האצבע עכשיו? האמת שאתה עושה גם משהו חדש. נכון, אני בדיוק הוצאתי לאור קורס דיגיטלי, שהוא יהיה חלק מסדרה של קורסים דיגיטליים. אפשר לראות עליו פרטים אצלי בערוץ, אבל אם להגיד את הערוץ, תגיד, הערוץ, הדרך הקלה, כן? תלכו לשם, זה מדהים. אני בגדול מנסה להיות סטואיקן בכל הנוגע להציב. לא דיברתי על הסטואים בספר שלי, כי אני לא חושב שהם חשובים לסיפור המחשבה האנושית, אבל כאסכולה, זו אסכולה שהיא חביבה עליי במיוחד. ואני מנסה להיות סטואיקן, אני גם אסביר מה זה אומר, במובן שאת אומרת, מה החזון שלך, מה זה, אז אני מנסה שהחזון שלי יהיה
לקום בבוקר מתי שתכננתי לקום, ולעשות את העבודה שתכננתי לעשות. אוקיי? זה לבד. כן, לא פשוט. ואם עשיתי את זה, אז אז המצב הוא טוב. זה הגישה שלי. הסטואיקנים זו אסכולה פילוסופית, נגיד, שהתפתחה בעיקר ברומא. אפשר להגיד על זה עוד קצת אם את רוצה, אבל... תגיד. אוקיי, אז בגדול יש שני סטואיקנים, אני אספר את הסיפור הזה ככה, כי זו הדרך, אני אוהב לספר סיפורים, אז זו הדרך הכי אטרקטיבית לספר. שני הסטואיקנים החשובים ביותר הם אפיקטיטוס ומרקוס אורליוס. אפיקטיטוס היה עבד באימפריה הרומאית, בעצם. זה בעצם דרך להגיד שהוא בתחתית שרשרת המזון. והוא בעצם, מה שאומרים הכתבים שלו, מה שאומרים הסטואיקנים באופן כללי, זה תתרכזו בעצמכם, אל תתרכזו במה שאנשים אחרים עושים, תתעסקו במה שבשליטתכם. לצורך העניין, אנחנו יושבים פה ומקליטים, סיימנו את ההקלטה, ערכת את זה בצורה הכי טובה שאת יכולה, ניסית לחשוב איזה שם לתת לזה, איזה תמונה לתת לזה, ומתי להעלות את זה, את כל זה עשית, כל זה בשליטתך. ברגע ששיגרת את זה לאוויר, זה נגמר, זה כבר לא בשליטתך, אין לך מה להתעסק, זה הלך, זה לא הלך. עשית את מה שאמרת שתעשי, בצורה הטובה ביותר. זה פחות או יותר מה שאומר אפיקטיטוס. עבד, נחות. כן. מצד שני יש לך את מרקוס אורליוס. מרקוס אורליוס הוא היה הקיסר של האימפריה הרומאית, מה שבעצם הופך אותו לאדם כנראה החזק בעולם בתקופה שהוא היה חי. אולי השני הכי חזק, אם את חושבת על סין, אבל כנראה האדם החזק ביותר בעולם בתקופה שבה הוא היה חי. והוא בעצם לומד את אפיקטיטוס. אוקיי? ואז את בעצם מקבלת מצב שכל כך אנושי, שזה לא משנה מה המצב שלך, את עדיין, כל מה שאת עושה זה להזכיר לעצמך, תתרכזי במה שאת עושה עכשיו, תתרכזי בלעשות עבודה טובה, אז מה שהוא מדבר עליך ככה, זה לא בשליטתך, הוא שיגיד משהו, שיחשוב משהו חושב, זה לא קשור אליי, אני עשיתי מה שאני אמור לעשות, כן, וכן הלאה. אז הספר המפורסם של מרקוס אורליוס, The Meditations, בעברית, לפעמים הוא יקרא או המדיטציות או מחשבות לעצמי, זה בעצם, זה לא באמת ספר שהוא כתב, זה היומן האישי שלו, שהוא היה לוקח איתו לאוהל, למלחמות, והוא היה פשוט כותב לעצמו הערות בסוף כל יום, ואז ריכזו את כל ההערות האלה, והפכו אותם לספר, למרות שהוא ביקש לשרוף את זה, אבל הם, אנשים שמצאו את זה, אמרו, אנחנו לא יכולים לשרוף כזה דבר. טוב שלא שרפו. כן. לגמרי. אוקיי. אז אתה יכול להגיד לנו איפה אנחנו יכולים להשיג את הספר? זה הספר, חבר'ה, תולדות המחשבה האנושית. איפה אנחנו יכולים להשיג אותו? אפשר להשיג אותו בכל מקום שבו אפשר להשיג ספרים. הוא נמצא בכל הרשתות, הוא נמצא גם בכל החנויות הדיגיטליות, ואפשר גם להזמין אותו ישירות ממני, מהאתר EZ, האותיות EZ, מקף way, הדרך, way.coil. אז תשיגו, זה אחלה ספר. ממש. תודה רבה. אני מאוד נהניתי ממנו. שמח לשמוע. היה לי נעים להריח אותך. תודה רבה על הכל. תודה לכם שהקשבתם, ושיהיה לכם את כל ההצלחה. להתראות. כל ההצלחה, סיפורים וכלים פרקטיים להצלחה בחיים, עם המנטורית מירי שרגאי.